ולפרשת שמעון סבן, יושב ראש ועד עובדי מפעל רותם אמפרט, החשוד בביצוע עבירות מין בעובדות המפעל, בעוד בבית המשפט התנהל דיון בין הנהלת המפעל שדורשת את הערכת השעייתו, לבין ההסתדרות שדורשת את ביטולה, התעצבו עשרות נשים ממסלן כדי למחות נגד החזרתו לעבודה. כתבנו איציק זוהר, עצים הפרטים. נשים ממרכז מסלן ועובדות המפעל רותם אמפרט הפגינו הבוקר מול היכל בית המשפט בבאר שבע, כשמולם קרובי משפחתו של שמעון סבן ותומכיו. במוקד הסערה, המחלוקת בין הנהלת מפעל רותם אמפרט הדורשת את המשך השעייתו של סבן, יושב ראש ועד העובדים, לבין ההסתדרות שדורשת כי סבן יוחזר לעבודה למרות החשדות נגדו. פונים אלינו, מספרים שחברה התחלקה לשני קבוצות, לקבוצת לכורה, או שבמילים שלהם של פודלים, שנהנו מהטבות שהוא דאג להם, שנהלו איתו יחסים כאלה, וחלק אחר, שאלה שאו לא הסכימו להטרדות שלו, או נגררו ליחסים איתו, ומפחדים שהוא יחזור. תחילת הפרשה לפני כחודשיים וחצי, אז נעצר סבן בחשד כי קיים יחסי מין עם עובדות תוך ניצול מעמדו, ובתמורה שיפר את תנאי העסקתן או סחט אותן. על פי החשד הוא גם צילם את המעשים והפיץ את הסרטונים. היום כאמור דורש את ההסתדרות שיוחזר מיידית לעבודתו. הוראות ההסכם הקיבוצי שחלות במפעל רותם לא מאפשרות את ההשעיה של שמעון סבן בדרך שבה ביצעה אותה הנהלה וכרגע בכלל. כי אפשר להשעות ומיד צריך לקיים בירור. ובעצם מביאים לאיזה מצב שהשעיה של מר סבן יכולה להימשך עד קץ הדורות באופן שלגמרי לא עולה מההסכם הקיבוצי. אין מחלוקת שבתוך המפעל הזה משתובבות נשים עם בני זוג, עם ילדים שהיו, אני לא רוצה להגיד קורבן בשלב הזה, זה המשטרה תחליט ובית המשפט, אבל שהיו שותפות למעשים האלה שהם נשאו ההליך. סבן הגיע לדיון בבית הדין לעבודה מלווה בעשרות תומכים ונראה מאוד בטוח בעצמו. עדיין לא ברור אילו אישומים יחיל כתב האישום נגדו. בינתיים ההחלטה האם להחזיר אותו לכיסא יושב ראש ועד העובדים נדחתה לחודש הבא.